חברים, כל שר אוצר שיושב על התפקיד הזה, זה האדם היחיד במדינה שצריך להכין את המדינה למשבר הבא. אין לי ספק, כמעט בטוח שהוא לא יהיה בזמני, אלא אם איזו מלחמה כוללת, אני לא יודע, אני מקווה שלא תהיה. אבל לפי הנתונים הגלובליים, כל מה שקורה גם בעולם, זה לא הולך לקרות כרגע. אבל זה יקרה. זה יקרה. יהיה משבר כלכלי עולמי. היה ב-2008, והיה והיה והיה. מ-1928, לדעתי, כל כמה שנים יש את המשבר, הוא יגיע אליה, הוא בדרך אלינו. אני יכול להשאיר את הקופה עם 70, 80, 90 אחוז חוב, ולחלק עוד, הבנתם כמה זה כל אחוז, 10 אחוז, עוד 130 מיליארד, כמה שאני רוצה. אבל האחריות שלנו זה להכין את המדינה למשבר. עכשיו, כשמישהו נכנס פה למשבר, ויש לו מיליון שקל בבנק, הוא יצא ממנו יותר מהר מזה שיש לו מיליון שקל חובות. ולכן, האחריות שלי כשר האוצר, למרות כל הדברים שאמרתי, ובנוסף לכל הדברים שאמרתי, ואני אומר את זה באחריות מלאה, הסכומים שבתקופתי הוסיפו למשרדים האזרחיים, לא היו פה עשרות שנים. לא היו. הלכתי בזה בעיניים כוחות, אבל עם אחריות. אותו דבר גם עם ההורדות מיסים. לכן אנחנו מכינים היום את המשק, חליל, אני מקווה ששר האוצר הבא אחריי, לא יהיה לו ולא יהיה ולא יהיה לעולם. אבל אם יהיה, אם יהיה, לא יהיה מצב שלא יהיה לנו כסף לקנות חיטה. אסור שזה יהיה, זה אחריות שלנו. זה אחריות של כל שר אוצר להשאיר, להכין את הקדנציה הבאה למשבר. אין משבר שידחה עוד קצת. על הרקע הזה לפעמים, לא יודע אם אתם רואים בעיתונים הכלכליים, החוב לא חשוב. אומרים, החוב חשוב. מי שרוצה שלכן, בעוד 5, 7, ו-10 שנים, תהיה כלכלה בריאה וחזקה, הוא חייב להכין אותה היום. ואין דבר יותר נכון ממה שנקרא השקל הלבן ליום השחור. וזה מפתה להוציא יותר כספים, זה מפתה לפזר, אבל יש לנו כוונה, מקווה שגם לכם, להישאר פה הרבה שנים, ולכן אנחנו צריכים כלכלה יציבה, כלכלה בטוחה להרבה מאוד זמן.